מגיע אלינו השיר מברזיל, חגורה שחורה. ראשון יעלה לזירה. ריקרדו! Yeah.
דודי, שלוש דקות עברו, שלוש דקות עברו. עברו שלוש דקות. משה, עשו לי. יאללה, דודי! ביי. דודי, דודי, דודי! יאללה, דודי, יאללה! עוד דקה מתחיל ניקוד, דודי. תמשיך, תמשיך. יפה. טוב, דודי. מתחיל ניקוד, דודי, מתחיל ניקוד. התחיל ניקוד, דודי, התחיל ניקוד. יפה מאוד, דודי, יפה מאוד. כן, דודי, כן. תמשיך, תמשיך ככה. תתפס על הבחור. יפה, דודי! כן, כן, דודי, כן! כן, כן, דודי! דודי, זה שלך! דודי, זה שלך! קום, קום! יפה! יאללה, דודי, שלוש דקות! תמשיך, יפה! יפה עברת, דודי, תמשיך! חזק, צמוד! עוד, עוד! צמוד! עוד! יפה מאוד, יפה! יפה מאוד! שוב, לאט לאט, שתיים וחצי דקות! כן, כן! כן, כן! תמשיך, תמשיך! שער בעליו, שער בעליו! זהו, סגור, סגור, מה אתה לראות? תמשיך, תמשיך! שלך! כן! כן, דודי, כן, הנה, הנה, זה נפתח! זה נפתח!
פחות משתי דקות. תן לי פעולות לך, דודי. הוא חייב עכשיו, הוא חייב את הליכוד, הוא יודע שהוא חייב את הליכוד, אתה לא חייב. לאן חייב? חייב, חייב, חייב. לך אחראה, אל תדע. שתי דקות זה הרבה זמן, איזה מיר. אתה גם משנה. שור. דקה וחצי, דודי, דקה וחצי. יאללה, דודי, יאללה, דודי. דודי! דודי, יאללה, כן, כן, חזר. עוד, עוד. נעבור את זה לסוויף. תמשיך, תמשיך! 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 חזר, חזר! כל הכבוד! פחות מדקה, דודי, 50 שניות. 50 שניות! דודי, חצי דקה. דודי, פחות מ-15 שניות, קדימה. יש לך את זה, דודי. תמשיך, תמשיך עם זה. דודי, תלך על הדודי שצריך את הכסף. דודי!